מספר 23 11 1958 נגד דורית איש שלום, המכונה מרקטו לפי חבריה, ותיק אישום מספר 15 12 1958 נגד כבוד עורך דין הלל איש שלום, המכונה המפרנס. השניים נאשמים בזאת על ידי השוק האירופאי המשותף על ביזיון התדמית העולמית בגין היעדרות והתעלמות במשך שנים רבות מארצות אירופה הקלאסית. בגילוי המסמכים נמצא והובא לידיעתנו כי אי שם בערבות אירופה הקלאסית נוצר הניצוץ וזיק האהבה של חייהם המשותפים. ברם הוחלט על ידי מועצת החכמים כי עליכם להתייצב למשפט ולעמוד על דוכן הנאשמים. יוזמנו עדי אופי לדבר בעדכם, ובסופו של יום יכריז כבוד השופט את פסק הדין, ולאחריו יינתן לזוג מרקטו גם גזר הדין. בית המשפט! אני אופירה עזריאלי, נאמנה לתיירות השוק האירופאי המשותף, נשבעת בזה הגלובוס ובנשבעת במסרגות של שפרה, שאני מתחייבת להגיד את האמת ואת כל האמת. אז ככה, דורית, אנחנו הכרנו לפני, כבר לא נעים לומר, בערך 25 שנה, בשנה א' באוניברסיטת הנגב במחלקה לגיאוגרפיה. יחד עברנו 3 שנים ועשינו תואר, ונפרדו דרכנו. 20-25 שנה חזרת אליי לחיים בדרך לא דרך, רצית שאני אעשה לך יחסי ציבור, והיום אנחנו חברות. עכשיו, בקשר לסוגיה של המשפט, אני צריכה להגיד שאת בסדר, כי את היית תלמידה טובה, היית תאילנית טובה, אבל אני חייבת להגיד לך שאת חייבת לחזור לאירופה. א', אתם הכרתם שם, וב', בשם הזוגיות, אם אתם תיסעו למשל לרומא, לפונטנה די טרבי, תזרקו איזה שילינג, לירטה, פזטה לתוך המים, יובטח לכם עתיד מזהיר. את והילל תהיו יחד עוד 50, 60, 80 שנה ביחד. אני רק אזכיר לך, כשנפגשנו 25 שנה אחרי ואמרתי לך, וואלה, בבאר שבע היה לך איזה חבר הילל, זוכרת? אמרת לי, מאז התחתנתי איתו ומאז יש לנו 3 ילדים. אז אני מאחלת לכם הרבה מזל טוב לזוג מרקטו. עד 120. אני ענת בירנבוים, נאמנה לתיירות השוק האירופאי המשותף, נשבעת במופלטה של מרגו להגיד את האמת וכל האמת. ממרומי גילנו המופלג 50 פלוס, מברכים אנחנו אתכם בהצטרפותכם למועדון ה-50. נאמר ונספר לכם על סמך ניסיוננו הקצר, הגיל הוא לא העיקר בחיים, אלא ההרגשה, הפעילות ומה שבפנים. אתכם אנחנו מכירים כבר 20 שנה, והגעתם לגיל שאפשר סוף סוף להתחיל. אנחנו מאחלים לכם הרבה בריאות, אושר, נחת מהילדים, ושתמשיכו לסמן וי על הגלובוס, על עוד מקום מידך בו ביקרתם. גם תהיו לאירופה הקלאסית 6 ארצות ב6 ימים, לא יזיק. שנמשיך בקשר המחודש והחם שנוצר בינינו, שנמשיך לבלות יחד ולעשות חיים. אוהבים אתכם, ענת ומוני. אני דורית פינקלשטיין, נאמנה לתיירות השוק האירופאי המשותף, נשבעת באח הגדול להגיד את כל האמת ורק האמת. ובכן, דורית והילל, אנחנו מכירים כ3 שנים, וכיף היה לי להכיר אתכם, אנשים גדולים, נהנתנים, מסורים אחד לשני, מסורים לחברה, מוכנים תמיד לתת, לתרום. בתור אוהדת מושבעת של אירופה הקלאסית, ממליצה לכם בחום רב, לאחר שראינו הרבה ארצות, את מדריד היפהפייה, שזה עתה חזרתי ממנה, מומלצת לכם, הרבה ללכת, הרבה אתרים, ושיהיה לכם רק כיף. ואני מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם, ושתמשיכו להיות כך, עם הרבה כוחות, עם הרבה מרץ וחשק, לעוד הרבה שנים. אני גיל הורוביץ, נאמנה לתיירות השוק האירופאי המשותף, נשבעת בעיניים של בובליל להגיד את כל האמת ורק האמת. האמת היא שמכיוון שיש לי כזה חסך בטיולים, לא אכפת לי לאן תיסעו לאירופה, העיקר שתיסעו לאירופה, כי אז יש סיכוי שאני אצטרף אליכם, כי אני אוכל לעבוד בקצב של ההתנהלות והמרץ שלכם. מזל טוב ויום הולדת שמח לשניכם.
אני סיגלית הורוביץ, נאמנה לתיירות השוק האירופאי המשותף, נשבעת בג'יזוס להגיד את כל האמת ורק את האמת. מרקטו ומרקטו, אנחנו מכירים, הכרנו פעם, עוד היינו נורא צעירים, נפרדו דרכנו, חזרנו לחיים. לא יודעת, בגיל הזה זה יותר בשל, יותר טוב, יותר נעים, יותר רגוע, יותר שלב. הכל זורם לנו. דורית, כמו שאת, לא להשתנות, לא להיות אחרת. הלל, מושך בחוטים, שקט שקט, אממה, לא סתם. אז חבר'ה, טרקים, לעייף רק לשמוע אתכם מספרים על הטרקים, ועוד פעם טרקים, וטיפסנו על מיצ'ו פיצ'ו וצ'ופי פיצ'ו. ואחר כך אני אכיר אתכם לשגריר הגואטמלי, שיהיה לכם נוח, שיהיה לכם איפה לטייל. וחזרתם מגואטמלה. וחשבתי, אוקיי, קצת ינוחו, משהו, קצת בודרום כזה, אבל לא, סין. תרגיעו, חבר'ה. יש פה, אתם יודעים, אירופה נורא קרובה אלינו. ככה, ממש פה, קרוב. המון מקומות לטייל. המון מקומות שמתאימים לגיל הגריאטרי. ברוכים הבאים. תעשו חיים, תבלו, תהנו, ויאללה, לבא. אני אורלי אלמגור, נאמנה לתיירות השוק האירופאי המשותף, נשבעת בצ'ופצ'יק של הקומקום, לומר את האמת ואת כל האמת. בתור אוהדת פריז מושבעת, בתור אחת שגרה בפריז הרבה שנים וחוזרת לשם שנה אחרי שנה, אני מחייבת אתכם לנסוע לשם לכבוד יום הולדת 50, לעיר האורות, לעיר הרומנטית, לעיר שמחזירה אותנו לימי הנעורים והתום והאהבה. תיסעו, תהנו, שיהיו לכם אחלה של חופשות באירופה הקלאסית. את דורית, תמשיכי להיות מקסימה ונהדרת כמו שאת. ואתה הלל, תפסיק לדבר כל כך הרבה. זה מעייף אותנו כל הזמן רק לשמוע אותך. אז תיתן את הבמה לאחרים, תהנה מדורית, תהנה מהילדים, ויום הולדת שמח. אוהבת אתכם, אורלי. מה עם הגברים? אין להם מה להגיד? החיים מתחילים בגיל 50, והכי חשוב זה הגולף. ועדיף שיהיה הרבה דרך. 50 ויאגרה. זאת האמת וכל האמת, אז למה... יצאנו לרחוב לשאול את האיש הקטן מה דעתו על הטיולים באירופה. גברת, כמי שנולדה בפולין, כמי שחיה באירופה, כמי שמטיילת הרבה באירופה, מה יש לך להגיד לאנשים שהגיעו לגיל 50 בנושא טיולים ואירופה? כל יום חבל להפסיד. להתחיל ממרחצאות, מטיולים, והרבה בריאות זה נותן שמקבלים אמבטיות ומקבלים מסאז'ים ומקבלים אלקטרודות. למה? לאיזה מחלות זה? זה על פי רוב לרומטיזם שמתחיל בגיל 50, ולכן שלא צריכים קרקצ'ן, צריכים לנצל כל יום ולא לחשוב על מחר, רק באותו היום לקנות כרטיסים ולנסוע. חבל על הזמן, חבל על הזמן, חבל על הזמן, חבל על הזמן. ואני ממליצה ללכת, שזה נותן הרבה בריאות. יד שקוקה מה תשפיש, בונג' מזדרובה. אני מאחלת לזוג מרקטות עד 120 מיום הולדת 50, מזל טוב. גילטי. על פי פקודת בית המשפט ובהסתמך על דברי העדים, הריני פוסק את גזר הדין והוא. בני הזוג לשלום המכונים הזוג מרקטו יצאו בצו בית המשפט לטיול מאורגן באירופה הקלאסית 15 מדינות ב8 ימים. במסגרת הטיול מצווה בית המשפט העליון על איסור מוחלט בטיול טרקים, איסור שינה באכסניות ובגסטהאוס, על הנאשמים לישון במלונות יוקרה, לאכול אוכל גורמה ולבצע הרבה שופינג, וכל זה על חשבון הלל המפרנס. כראיה לגזר הדין החליט בית המשפט המכובד כי על הנאשמים להביא תמונות מזכרת מכל האתרים באירופה הקלאסית, וכמובן לא לשכוח מתנות ומזכרות לכל החברים שנשארו פה בארץ ועבדו קשה על מתן עדויות במשפט חובט עולם. במידה והנאשמים לא יבצעו את גזר הדין, תינתן הסכמה של מדינת ישראל להסגיר את הזוג לאחת ממדינות אירופה הקלאסית לגלות למשך 50 השנה הבאות.
בית המשפט. אני השופט, זאת האמת וכל האמת, אז למה אתה לי בצוהר רושם? אינני אשם, אינני אשם. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל, וכמו גלויות של נוף יפות תמונות היי, מרקטו, תזדרזו, הטיסה יוצאת. מזל טוב. לדורית והילל מזל טוב. ליום הולדת 50. למרקטו ומרקטה. מה, אבל מרקטה בכלל לא בת 50, מה היא נדחפת? נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. החיים ויאגרה, מתחילים ויאגרה, בגיל ויאגרה, 50 ויאגרה. עכשיו נראה אתכם חותכים את זה בעריכה. נו דבר. לא רגע, קודם עושים החיים. אני שרון אלמגור, בתור האחות של העורך ומאחלת לטובה. אני תומר אלמגור, בתור העורך הגרפי של הסרט, מאחל לדורית והילל מזל טוב. Ja życzę dużo szczęścia młodym ludziom, a szczególnie jak jest jakaś intencja. Do 120 dla młodej pary. Jag ska tala svenska. Jag skulle säga 100 år som vi lever i Sverige. Tack så mycket. Cesia. תודה רבה שבאתם למסיבה. תודה. התואם מעט בהרגשת הבית המוכר